איך מקבלים החלטות? אז בדיוק עכשיו סיימתי רכיבה ארוכה על האופניים ולמה אני עושה את הסרטון הזה שאני מזיע? כי זה קשור לזה. תקשיבו טוב. קודם כל, כל, סיפור מהצהריים היום. אספתי את הילדים שלי בבית ספר ועצרנו בסופר לקנות משהו. והבן הקטן שלי, ילד מדהים, התלבט בין שני דברים. התלבט, מתלבט, מתלבט, לא יודע מה להחליט. אתם יודעים מה עשיתי? אמרתי, עכשיו אני סופר עד עשר. כשאני מגיע לאחת, החלטת, אם לא, לא קונים כלום. עשר, תשע, שמונה, והוא היה בלחץ, ואמרתי לו, חייב להחליט. החליט, החליט ולקח. עכשיו, למה זה, למה זה קשור לקבלת החלטות, מה שלא מלמדים אותנו בבית ספר? ופה קבלו שיעור. ברגע שיש לנו, זה נקרא אפקט המחסור, או אין לנו זמן, או אין לנו, אה, יש מספר מקומות מוגבל, תמיד פועלים ככה בכל הזה, נשארו, נשארו לכם עוד חמש דקות, אה, נשארו עוד ארבעה כרטיסים, נכון? זה מלחיץ אותנו, זה גומר לעשות. איפה האתגר? שהזמן בידינו. ואז אנחנו שולטים, עכשיו, למה אני עכשיו מזיע? אגב, תכף אני יורד גם עם הילדים לשחק, אבל קודם כל הייתי צריך לעשות וי על האימון, כי אתמול לא יכולתי לעשות, להתאמן. בדרך כלל אני מתאמן עם החניכים, אתמול לא יכולתי, למה? בבוקר, כאבה לי השן, הלכתי לרופא שיניים, ואז הוא אומר לי, עושה צילומים, הוא אומר, יש לך חור גדול בשן בינה, צריך לעקור. ואז הוא אומר לי, תשמע, אפשר לקבוע לעוד כמה ימים, עוד שבוע, או אפשר עכשיו. מה הייתם מחליטים? עכשיו, טיפול, עקירה של שן, לא נעים, נכון? אתה רוצה להתמודד עם זה, לזה, אבל, פה הגישה שלי, אמרתי, יאללה, עכשיו. נתן לי כמה זריקות, ירדים את כל המקום לחמש שעות ועקירה. הכל בסדר עכשיו? תודה על ההתעניינות. אבל מה אני רוצה להגיד לכם? לפעמים צריך לקבל החלטות עכשיו ומיד, אבל לא קל לקבל את ההחלטות האלה, ואז אנחנו מושכים אותן. וככל שאנחנו מושכים אותן, ככה הכאב נמשך. או... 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 במקרה של השיניים שלי, ככה הייתי סובל שבוע, ובכל מקרה מגיע לעקירה. איפה זה פוגש אתכם? למשל, בהכנה לצבא. במשמעת האישית שלכם שאתם צריכים לקבל החלטה ועכשיו נגיד אתם בכיתה ט', י', ויש לכם שאיפות לעשות שירות משמעותי, להתקדם, להתפתח עכשיו השאלה מה אתם עושים עכשיו, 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 עכשיו האם אתם חושבים על זה? האם אתם לוקחים את הזמן בכדי להריץ כל מיני סרטים? או שאתם מחליטים, מחליטים אם אתם באמת רוצים לעשות דברים משמעותיים אגב אתמול היו לי שתי שיחות מאוד מעניינות אחת ילד מרעננה שרוצה להצטרף אבל הוא שואל אם יש לנו קבוצה ברעננה. עכשיו חייכתי כי יש לנו חבר'ה שמגיעים מבאר שבע, מנהריה, מכל הארץ. ושיחה אחרת הייתה מיישוב אחרי חיפה של בחור שרוצה להצטרף והולך להגיע אלינו. עכשיו מי שלא יודע אנחנו בהרצליה, רעננה מהרצליה בנסיעה זה 5-10 דקות, מהיישוב ההוא זה משהו באזור השעתיים וחצי, אבל ההוא בצפון החליט החליט והוא עושה. תזכרו שההחלטה בלי עשייה אין לה שום משמעות. שום משמעות. החלטתי להתחזק. יופי החלטת, מה אתה עושה בעניין הזה? החלטתי לאכול נכון ואתה ממשיך לאכול ג'אנק. החלטתי להשתפר בלימודים, מה אתה עושה עם זה? עכשיו, עכשיו. בונה תוכנית עם משמעת אישית. אתם רואים את הזהה הזאת? הילדים שלי פה רואים אותי מזיע. משמעת עצמית, כי אתמול לא רצתי באימון בגלל שהרופא אסר עליי באותו יום להתאמן, בגלל שהוא שה... תפר לי פה את המקום, איפה שעקרת השן, אסור להתאמן, אני ממושמע. אבל אם לא התאמנתי אתמול, היום אני משלים. אז עשיתי אימון כוח, עשיתי את האימון האירובי, עכשיו אני רוצה לשחק עם הילדים. אבל הסיפור הוא לא עליי, אלא עליכם מבחינת קבלת החלטות. תזכרו, אם אתם מחליטים לעשות משהו משמעותי, עכשיו אתם עושים את זה, תקפצו למים ותתחילו לפעול. אל תתחילו עכשיו לחשוב על זה. זה רק דוחה את הזמן שאתם יכולים להתפתח. כי נגיד, אם אתם עכשיו בכיתה י' ואתם רוצים להצטרף אלינו, אתה אומר, רגע, יש לי עוד לא, עכשיו זה הזמן שלך. עכשיו זה הזמן. אגב, תחשבו, חס וחלילה, נגיד, מחר דורסת אותי מכונית, אוקיי? זהו, אין. אוקיי? למה אני אומר לכם את זה? כי יש אנשים שמתכננים כל מיני תוכניות ובסוף... מצטערים על זה שהם לא, תזכרו את המשפט הזה, אם אין אני לי מי לי, אם אני לעצמי מה אני, ואם לא עכשיו אימתי, עכשיו עכשיו עכשיו. אז אם אתם באמת רציניים לגבי עצמכם ורוצים להתפתח, אל תדחו, אל תחכו, עכשיו תקפצו למים, תעלו לרכבת, תבואו, תשקיעו, וזה בכל תחום שאתם רוצים, זה בלימודים, בכל תחום. עכשיו תפעלו, קבלו החלטה. תקציבו לעצמכם מקסימום, אוקיי, אתם לא סגורים. תקציבו לעצמכם יום, אבל יום. אגב, מה הדרך הטובה? להגיד לחבר, אחי, מחר בארבע אחרי הצהריים תבדוק אותי, אני חייב לקבל החלטה לגבי XYZ. והחבר יהיה אוזן קשבת, ואז אתה מחויב לחבר. תחליטו ותעשו. בהצלחה.